יותר מ-100 שנה לאחר שנוצרו בגרמניה, פרנק ריל ודרוגולין, רק רגע אחד, פרנק ריל ודרוגולין הם עדיין שניים מהפונטים הנפוצים ביותר בספרים ודברי דפוס עבריים שרואים אור בישראל. השם המסחרי של גופנים אלה מבליע בתוכו את ההיסטוריה המרתקת של היווצרותם בבתי היציקה הגרמניים, ריל ודרוגולין, שבלייפציג בתחילת המאה ה-20. כיצד קרה שדווקא יוצקי אותיות גרמנים, לא יהודים, היו אלה שהשפיעו באופן מכריע על הטיפוגרפיה העברית המודרנית, וחותמם טבוע בה עד היום? בדקות הקרובות נצלול יחד אל ההיסטוריה המרתקת של הספר מזווית לא כל כך שגרתית, ונתמקד ביחידה האטומית שלו, אות הדפוס, שקיבלה את צורתה המקובלת כיום, דווקא בזכות אומנים ובעלי מלאכה שכלל לא ידעו עברית ולא יכלו לשער לעצמם את התרומה המכרעת שלהם לתרבות שהייתה זרה להם כמעט לחלוטין. בעוד אשר יש בידינו מידע רב מאוד על מדפיסים עבריים, החל מן המאה ה-15 באיטליה, ומרבית המחקר של תולדות הספר העברי עוסק בבעלי מלאכה אלה, במוציאים לאור, באירופה, באסיה ואפילו בצפון אפריקה, הרי שמעטים מאוד מקרב החוקרים תרחו להתייחס למקורם של כלי המלאכה הבסיסיים של כל מדפיס, עד לאמצע המאה ה-20, והם אותיות האופרת שבהם סודר הטקסט ומהם הוא נתפס. החוקרים המעטים שנדרשו לסוגיה זו מתמקדים לרוב דווקא בתקופת דפוסי הערס, האינקונבולות, ואינם מרחיקים הרבה מעבר לגבולות המאה ה-16, בה פעל אחד המופלאים שבמעצבי ויוצרי האות העברית לדורותיה, האומניסט הקתולי כריסטוף פלנטין, שבמפעל הדפוס והיציקה שלו באנטוורפן נוצרו כמה מאותיות הדפוס היפות ביותר בהיסטוריה. מי היו האנשים שעיצבו את אותיות הדפוס העבריות במאות ה-18 וה-19, ומה השפיע על קביעת סגנונן? ההיסטוריוגרפיה של הספר העברי אינה מעניקה לנו לרוב תשובות לשאלה מסקרנת זו. עד למהפכה התעשייתית, רבים מבעלי בתי הדפוס היו גם מומחים ביציקת אותיות מאופרת. ויש להניח שבמקרים מסוימים הם אלה שגם יצרו את התבניות ויצקו ועיצבו את דמותם של הגופנים העבריים. במקרים בודדים בלבד, כמו זה של זימל טיפוגרף, מייסדה של שושלת המדפיסים הידועה רום בליטא, יש בידינו תיעוד של ממש על עבודתו של חותך ויוצק אותיות, אבל זה באמת מקרה נדיר ובלתי מייצג. תהליכי התיעוז של מלאכת הספר מחקו בהדרגה אומנות זו, והיא הלכה והתרכזה בידי מפעלי היציקה הגדולים, שהפכו להיות היצרנים והמפיצים הבלעדיים של אותיות האופרת. גופנים עבריים חדשים כמעט ולעוצבו כלל, ומרבית האותיות ששימשו את המדפיסים העבריים לאורך המאה ה-19 ועד לאחר מלחמת העולם הראשונה, קיבלו למעשה את צורתם שהלכה והתשתשה עם השנים דורות רבים קודם לכן. העיוות של הגופן העברי האלגנטי שנוצר באיטליה, בהולנד ובבלגיה במאות ה-15 וה-16 לא נבע רק מזלזול בצורה החיצונית של הספר. החברה היהודית, במיוחד במזרח אירופה, שקידשה את המילה הכתובה, זלזלה בספר עצמו, בכלי שבתוכו ניתן הטקסט. גישה זו, שמקורה הוא ללא ספק בעולם התורני המסורתי, הועתקה אל המרחב הספרותי החילוני היהודי, ביידיש ובעברית גם יחד, עם צמיחתם בשלהי המאה ה-19. כאשר חדל הדפוס להיות אומנות והפך לתעשייה, המדפיסים העבריים כבר לא טרחו להזמין מומחה שיעצב עבורם את תבניות היציקה של הגופנים שהיו זקוקים להם, אלא רכשו אותיות מן המוכן במפעלי היציקה שייצרו גופנים עבריים לדפוס והתרכזו בעיקר בלייפציג. מדפיסים לא יהודים באירופה נזקקו לאותיות דפוס עבריות בעיקר לשם הדפסה של ספרי דת, שכללו טקסטים בעברית כמו הוולגטה.
מילונים, לקסיקונים שנועדו בראש ובראשונה לאנשי כמורה וחוקרי דת, והדפסה של ספרי חול עבור מזרחנים, ארכיאולוגים ואנשי מדע שעסקו בטקסטים עתיקים בעברית ובארמית. העניין במזרח הקדום, במיוחד מאז תקופת הנאורות באירופה, הלך והתפתח, ובמחצית השנייה של המאה ה-19 הגיע לשיאים חדשים, בעיקר בעקבות תגליותיהם הארכיאולוגיות של משלחות אירופיות באזור מצרים, סוריה וארץ ישראל. בתי הדפוס ומפעלי יציקת האותיות שהקימו בלייפציג קארל כריסטוף טאוכניץ ופרידריך ניס התמחו בייצור של גופנים לא לטינים, בהם גם עבריים, ערביים ובלשונות שמיות עתיקות, אפילו כמו שאפשר לראות בכתב החרטומים המצרי העתיק. התרחבות עסקיהם מידה על הביקוש הגדול שהיה לאותם גופנים דווקא מצידם של מולים לא יהודים. בשנת 1840 הם הציעו למכירה אותיות דפוס בכ-60 לשונות שונות, מרביתן עתיקות. על אף שגולת הכותרת של מפעלם הייתה חיתוך של למעלה מ-1500 סימני דפוס שונים בכתב חרטומים, ובידיהם הופקדה הדפסת המחקרים המקיפים הגדולים הראשונים על כתובות מצריות עתיקות, הם לא הזניחו גם את הכתב העברי ועסקו בעיצובם וחיתוכם של אותיות דפוס עבריות חדשות. יחד עם זאת ראוי לציין שהגופנים העבריים שיוצרו במפעלם היו למעשה גרסאות של גופנים ישנים יותר, שבהם הודגשו מאוד, כמו שאפשר לראות בדוגמה הזאת מתוך הקטלוג של דרוגולין, לפעמים אפילו בהגזמה, הקווים המונחים העבים, לעומת הקווים הניצבים להם שהפכו לעתים לדקיקים כל כך, עד שכמעט ולא נראו. צורתם של אותיות הדפוס העבריות הלכה והתאבתה לא מעט בשל העובדה שהמעצבים, אלה שעיצבו אותם, לא הכירו לעומק את האלף בית העברי, ונטו יותר ויותר להתאים את האות לסגנון הלטיני שיצר הטיפוגרף האיטלקי ג'מבטיסטה בודוני על סף המאה ה-19, ובו הייתה חשיבות רבה מאוד להבדלים בין הקווים העבים לקווים הדקים. בשנת 1868 רכש וילהלם אדוארד דרוגולין את חברת ניס ואת חברת טאוכניץ, ובכלל זה את מאגר האותיות המזרחיות שברשותם, והפך אותה לחברה אחת הנושאת את שמו, אופיצין וילהלם דרוגולין. כניסתו של וילהלם דרוגולין לעולם הדפוס והספר בישרה את ראשיתה של תחיית אומנות הספר בגרמניה. שנים אחדות בטרם החלו ויליאם מוריס ואסכולת הארטס אנד קראפטס בפעילותם החלוצית. דרוגולין הנחשב למבשר הרנסנס של אומנות הדפוס בגרמניה, ואחד מאבות הספר הביבליופילי הגרמני המודרני, לא התמקד רק בפיתוחם של טכניקות עתיקות חדשות לשיעתוק של יצירות אומנות. עם רכישת קונצרן הדפוס, הוא הציב לעצמו כמטרה עיקרית את פיתוח המומחיות בהדפסת טקסטים אוריינטליים עתיקים. מאגר האותיות שעמד לרשותו, ובייחוד של שפות המזרח הקדום, היה הגדול בקרב כל המפעלים הפרטיים בעולם. רק בתי הדפוס הממלכתיים בווינה ובפריז היו בעלי מאגר אותיות גדול מזה של דרוגולין, שכלל כמובן גם מבחר עצום של סימני דפוס מערביים שונים. בסוף המאה ה-19 היה ברשותה של חברת דרוגולין מאגר אותיות הדפוס הגדול ביותר באירופה, שכלל 894 פונטים שונים, מתוכם 231 מזרחיים, ובהם כ-20 גופנים עבריים, וזה לא מעט. יוהנס בנש דרוגולין, מנהל המפעל מ-1881 וטיפוגרף ואומן ספר חשוב בפני עצמו, השקיע מאמצים רבים ביצירתה של סדרת גופנים עבריים מודרניים, בעלי קווים מעודנים יותר ופחות גסים מאלה שהיו ברשותם קודם לכן. בשנת 1906 הוא הוציא לשוק את הגופן הרביעי בסדרה של נקרא רביניש, לימים הגופן הזה כשלעצמו שאנחנו יכולים לראות דוגמה ממנו כאן בצד התחתון של המסך, נקרא בפשטות בפי המדפיסים עד עצם היום הזה דרוגולין.
דרוגלין, מנהל המפעל, בעל הרגישות והידע העמוק בטיפוגרפיה, זיהה את הצורך בעיצובה של אות דפוס עברית חדשה, שבה יצומצמו ההפרשים בין קווי האורך והרוחב, ויקלו על קריאותו של הטקסט. הגופן החדש התבסס למעשה על גופן שנוצק בווינה עוד באמצע המאה ה-19, תוך עידון צורתו ותיקון הפרופורציות בין גובה האות לרוחבה. קשה שלא לראות קשר בין הופעת הגופן החדש לבין פריחתה של ספרות עברית מודרנית חילונית ממש באותם שנים, והופעתה של ספרות בלשון יידיש שהייתה לשפת הקריאה והכתיבה של מיליוני יהודים באימפריה הרוסית. אין ספק שהביקוש הגדל והולך לאותיות דפוס חדשות מצידם של בעלי בתי הדפוס היהודים לא היה נסתר מעיניהם של מנהלי מפעל דרוגלין בלייפציג, שסיפקו אותיות עופרת וציוד גם לשכניהם ממזרח. נראה שגם הכינוי המסחרי של הגופן החדש, רביניש, נועד למשוך אליו בעיקר את קהל המדפיסים היהודים שהלך וגדל באותם שנים בכל רחבי אירופה ובמיוחד במזרחה. הוכחה לכך שראשי דרוגלין היו ערים לפוטנציאל המסחרי בשיתוף הפעולה עם משוררים וסופרים חילונים דווקא בעברית וביידיש, ניתן למצוא בספר הראשון שנבחר להידפס בגופן החדש, קובץ שירים תחת הכותרת "In Schwer Minuten". מחבר הספר, יוסף קפלן, ניהל בוורשה מפעל טקסטיל מסגשג, ומתוך משיכה עזה לטיפוגרפיה ולאומנות הספר, ובאמצעות ההון שעמד לרשותו, הוא יכול היה להרשות לעצמו להגיע ללייפציג ולהשקיע זמן רב בהוצאה לאור של הספר, אבל המפגש בינו לבין בית הדפוס שבו בחר להדפיס את ספרו, דרוגלין היה גורלי. למעשה זה היה הספר הראשון שבו נדפס, שנדפס כולו בגופן החדש של דרוגלין, רבין השפיע או דרוגלין, ובעבור קפלן המפגש עם בית הדפוס הזה וכל הפסיליטיז המאוד עשירים שלו, חשף אותו לעבודה של הטיפוגרפים ולמלאכת הדפוס הגרמנית המקצועית. מאותו רגע הוא החליט להקדיש את כל חייו אך ורק לאות העברית, וראוי לציין שבאותה שנה של אותו מפגש גורלי, כשיוצא לאור הספר הראשון באות, בפונט החדש של דרוגלין, 1906, זו הייתה גם השנה שבה הוקם, אומנם הרחק מלייפציג, בית הספר הראשון לאומנות, בצלאל בירושלים, בית הספר הראשון בעולם לאומנות יהודית, שמייסדו בוריס שץ ראה גם הוא באות העברית את אחד האלמנטים העיקריים והחשובים ביותר שחשוב לפתח כחלק מבנייתה של זהות יהודית לאומית חדשה. הקשר בין לאומיות לבין טיפוגרפיה בראשית המאה ה-20 לא היה ייחודי לתרבות העברית. חלק חשוב בתחייתה של אומנות הספר והדפוס בגרמניה באותה תקופה היוותה הרפורמה בצורתם של האותיות והמעבר משימוש כמעט בלעדי בגופנים מסוג פרקטור לטיפוס אנטיקווה, ואני לא אכנס כאן לכל הוויכוח הציבורי העצום שהרפורמה הזאת גררה אחריה ולאין סוף מאמרים שנכתבו על הנושא, אבל חשוב להבין שהיה כאן רצון לעבור מגופנים שצורתם התבססה על כתב היד הגרמני העתיק המקושט והמסולסל לגופנים שצורתם מבוססת על הכתב הלטיני בעל הקווים הפשוטים והנקיים שכידוע הוצב עוד בתקופת האימפריה הרומית. הוויכוח הגדול בין מצדדי הרפורמה לבין מתנגדיהם הלך והתלהט בראשית המאה ה-20 ונשא אופי כמעט של מלחמת תרבות במקומות ובשנים מסוימות, שבה הצורה של אותיות הדפוס חשפה אידיאולוגיות לאומיות ודתיות שהתנגשו עם תביעה למודרניזציה ושינוי.
סגנון הפרקטור שהיה בעיני רבים בגרמניה, אחד מסימני ההיכר המובהקים של התרבות והלשון הגרמנית הקלאסית, הלך ונדחק מפני טיעוניהם של אלה שראו בצורות הגיאומטריות הפשוטות של האנטיקווה אפשרות להקל על הקורא וליצור תמונת כתב פחות צפופה, אוורירית ונעימה יותר לעין, אבל כמובן שהיו עוד סיבות מצידם לזנוח את הפרקטור. ההדים של הוויכוח הזה כמובן הגיעו גם אל חזן בית הכנסת האורתודוקסי של לייפציג, רפאל פרנק. פרנק נולד ב-1867 בעיירה קטנה בבווריה, היה מוזיקאי, סופר סתם ואומן חובב, שהגיע למסקנה שגם בלשון העברית יש צורך ברוויזיה במערכת האותיות כדי לעזור לתלמידים, והוא קודם כל חשב על התלמידים שלו בבית הספר היהודי של הקהילה בלייפציג, שיוכלו לקרוא ביתר קלות את הטקסטים העבריים העתיקים. הידע העצום של פרנק בתחומים שונים, ובכלל זה שליטתו המוחלטת בלשון העברית, משכו אליו לביתו, למפגשים שהוא ערך בביתו, גם מלומדים ובהם תיאולוגים מאוניברסיטת לייפציג, וביחד בתוך אווירה שקשה לדמיין כמעט, של סובלנות בין דתית, היו, התקיימו בביתו דיונים גם על שיתוף פעולה אפשרי של רפורמה באות העברית. לייפציג הייתה כמובן הבירה הבלתי מעורערת של תעשיית הדפוס העולמי באותם שנים, ואי אפשר היה להימנע שם משיחות על דפוס ועל אותיות דפוס, ובעידודם של אותם ידידים תיאולוגים גרמנים, פרנק החליט להתחיל לעצב גופן עברי חדש. כי בסיס לעבודתו הוא לקח את טיפוס האות הספרדית המרובעת שהגיע לאחד מסיעי יופיה במאה ה-16 וניסה לפשט ככל האפשר את הצורה שלה, ואפשר לראות באות שהוא צייר, למרות ש... כפי שאני מיד אסביר, מה שאנחנו מכירים כיום כפרנק ריל, היא לא בדיוק האות שרפאל פרנק צייר, אבל אפשר לראות כאן את, בהחלט, את ההשפעה של האנטיקווה, ויחד עם זה ניסיון לשמור על כימורים ועוקצים באופן מתון, שיתנו גם נוי, גם יופי מסוים, וישמרו על האופי המסורתי של האות העברית, קצת גם יש כאן השפעה של סגנון היוגנשטיל. הסקיצות של רפאל פרנק עוררו התלהבות מצידו של פרידריך אויגן שמיט, המנהל ואחד משני השותפים של מפעל הגלופות רול, שעמד בסימן התרחבות פעילותו. רול אמנם היה הקטן והצנוע מבין 8 בתי יציקה גדולים שפעלו בלייפציג באותו זמן והעסיקו אלפי פועלים, אבל גם ברול עוד מיסודו ב-1864 ייצרו אותיות דפוס עבריות, אבל המרחק שבין הסקיצות שרפאל פרנק הגיש לשמיט בשנת 1908 ועד היציקה הסופית של האותיות והפיכתם למוצר מסחרי שנתיים מאוחר יותר הוא די גדול. למעשה אנחנו יודעים כיום מתוך בחינה של הסקיצות לעומת אותיות הדפוס שנושקו בסופו של דבר, צורה הסופית של הגופן פרנק ריל נקבע דווקא בעיקר על ידי פרידריך אויגן שמיט, האומן המומחה שעבד יחד עם רפאל פרנק והתאים את המתווים שלו, את הסקיצו שלו, לייצור באופרת. למרות שהפרנק ריל לא זכה בהתחלה להצלחה מסחרית, בית היציקה ריל המשיך לשתף פעולה עם רפאל פרנק בעיצוב של גופן נוסף שנועד להשלים את השימוש בפרנק ריל ולהוות מקבילה לאותיות האיטליקס הלועזיות, ובקיץ 1914, ממש ערב פרוץ מלחמת העולם הראשונה, הם הגיעו לשלב די מתקדם של עיצוב האות מרים, הגופן מרים, שנועד להיות בעל הפונקציה כשל איטליקס.
אבל מלחמת העולם הראשונה קטעה את כל התוכניות של רפאל פרנק ושל בית היציקה ריל, שגם נקלע למשבר גדול מאוד, ואת הפרק האחרון, אולי המפואר מכולם, בשיתוף הפעולה בין יוצקי אותיות גרמנים לבין המולות העברית, רשם דווקא בית היציקה ברטולד, מפעל ייצור מכבשי הדפוס ואותיות האופרת, שנוסד עוד ב-1858, על ידי הרמן ברטולד בברלין, והפך אחרי מלחמת העולם הראשונה לקונצרן הדפוס הגדול בגרמניה, במשך תקופה מסוימת אפילו הגדול בעולם, וברטולד בין היתר רכשה גם את מפעל היציקה ריל ואת כל זכויות היוצרים של הפרנק ריל ושל האות מרים, והפכה למעשה את האות הזאת לגופן העברי הנפוץ ביותר בעולם. הגופנים האלה נסעו והופצו בכל רחבי אירופה, בארץ ישראל, אפילו בארצות הברית. מפעל ברטולד ברוסיה המשיך להיות המקור הבלעדי לאותיות עבריות גם ברוסיה הסובייטית, בברית המועצות, למשך שנים רבות. והפריחה של עולם הספר ביידיש ובעברית אחרי מלחמת העולם הראשונה, עודדה את הנהלת ברטולד לצקת סדרות נוספות של גופנים עבריים, ישנים וחדשים כאחד. במהלך שנות ה-20 של המאה ה-20 הייתה ברטולד המעבדה העיקרית שבה עוצבו, נבחנו ונוצקו כמעט בזה אחר זה גופנים עבריים חדשים, ושם התרחשה בפועל תחייתה של הטיפוגרפיה העברית. ב-1931, 25 שנים בדיוק לאחר שיצא לשוק רביניש, הגופן העברי של דרוגולין, הוא רשם עוד פרק חשוב בהיסטוריה של הספר העברי, כאשר נבחר על ידי שלמה זלמן שוקן להיות הגופן שבו יודפסו ארבעת כרכי הסיפורים של שי עגנון, הספרים הראשונים שראו אור בבית ההוצאה החדש של שוקן. בעקבות ההצלחה של ספרים אלה, דרוגולין הפך להיות בית הדפוס העיקרי שבו נתפסו ספרי הוצאת שוקן בגרמניה, בעיקר בתקופת הרייך השלישי, וגופן דרוגולין העברי היה כמעט הסמל המסחרי של הוצאה לאור זו, שהשתמשה בו בכל הפרסומים העבריים שלה. אך שוקן, ראוי לציין, לא התלהב מגופן זה בתחילה, וחוסר סביות הרצון שלו הביא את מנהל המפעל באותו זמן, הטיפוגרף ואומן הדפוס הגרמני ארנסט קלנר, לבקש מאחד מהעובדים הצעירים שלו במחלקה האוריינטלית, לאבד עבורו סקיצות לגופן עברי חדש, על פי דרישותיו של הלקוח, שוקן. אות מודרנית במהותה, בעלת קווים ישרים, אך כזו שתוכל להשתלב גם עם גופנים ישנים מסורתיים. סיפורו של אותו עובד צעיר שעליו הוטלה המשימה, הנרי פרידלנדר, שמו, ולימים אחד מגדולי הטיפוגרפים הישראלים ומאבות אות הדפוס העברית החדשה בארץ, מעיד על הדינמיקה שהביאה לעיצובם ויצורם של אותיות דפוס חדשות בבתי היציקה הגרמניים. דינמיקה שהייתה מקובלת עדיין בשנות ה-30 של המאה ה-20, והיא מלמדת על שיתוף הפעולה הדוק שבין יוצקי האותיות הגרמנים לבין מולים, מדפיסים ומחברים יהודים, שעל רקע מסחרי, ענייני כביכול, אבל מתוך אהבה משותפת לאות המודפסת הנאה, יצרו במשותף תרבות ספר מרתקת. תודה רבה.